כל האנשים המצליחים בעולם מציבים ומשיגים יעדים. אחד האנשים המצליחים האלו הוא וורן באפט, המשקיע הטוב ביותר בעולם, ויש לו שיטה מאוד מיוחדת להציב את היעדים שלו. בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על השיטה הזו וגם לתת לכם מתנה מיוחדת. רגע לפני, אם אנחנו כבר מכירים, אז טוב לראות אתכם שוב. אם זו פעם ראשונה שאנחנו נפגשים, אז ברוכים הבאים. אני עמרי כהן, והערוץ הזה הוא המקום שבו אני מלמד אתכם שיעורי תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית, שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30, כדי שגם אתם תוכלו להיות עשירים ולחיות בסגנון החיים שאתם חולמים עליו. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להשיג את זה. אז תרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז מסופר על אחד הטייסים של וורן באפט שישב איתו לשיחה ושאל אותו, וורן, איך אתה מציב יעדים? אני לא מבין, יש לי כל כך הרבה יעדים שאני רוצה להשיג, אבל אני מרגיש שאני כל פעם מאבד את הפוקוס, מאבד את הכיוון, האנרגיה שלי מפוזרת. אני גם יודע שאתה משיג הרבה דברים, איך אתה מצליח לשמור על מיקוד בהשגת הדברים שחשובים לך באמת? ואז וורן ישב והסביר לו את מה שאני הולך להסביר לכם עכשיו. הוא ביקש ממנו להכין רשימה של 25 יעדים. בעצם 25 הדברים שהוא רוצה להשיג. ואותו טייס הכין את הרשימה הזו. ועכשיו וורן ביקש ממנו בצורה פשוטה מאוד להקיף את 5 הדברים החשובים ביותר מבין כל ה-25 האלו. והטייס עשה את זה. הקיף את 5 הדברים האלו. ועכשיו וורן אמר לו, מגיע הסוד הגדול. כל מה שאתה צריך לעשות זה במשך השנה הקרובה להתמקד רק ב5 הדברים האלו. זה. ואז הטייס אמר לו, רגע, ומה לגבי כל 20 הדברים האחרים שאני רוצה להשיג? אז וורן הסתכל עליו ואמר לו, לגביהם, כל מה שאתה צריך לעשות זה לוודא שאתה לא תעשה שום דבר שמקדם אותך לעבר הדברים האלו. עכשיו אולי זה נשמע לכם מוזר, אבל מה שוורן אמר זה במילים פשוטות להתמקד במה שהכי חשוב לנו כרגע. הוא לא אמר לו לזרוק את ה-20 יעדים האלו. הוא פשוט אמר לו, תקשיב, יש לך זמן מוגבל. לצורך העניין, שנה. בשנה הזו, בוא תשים את כל האנרגיה שלך בהשגת 5 הדברים האלו שאתה הגדרת עכשיו כחשובים ביותר. 20 הדברים האלו ינסו כל הזמן למשוך את תשומת הלב שלך, את הזמן שלך ואת האנרגיה שלך. ולכן כל מה שאתה צריך לעשות זה לוודא כל הזמן שאתה לא עושה שום פעולה ולא משקיע שנייה מהזמן שלך כדי להשיג את הדברים האלו, כי הם אלו שימנעו ממך להשיג את 5 האלו שהם החשובים ביותר. וזה התרגיל שגם אתם צריכים לעשות. שבו עם עצמכם, תכתבו את כל היעדים שלכם, 25 או יותר זה לא משנה. מה שחשוב הוא שתבחרו את מספר היעדים שנראה לכם סביר להשיג בשנה הקרובה. יכול להיות ש5 יעדים זה המספר הנכון, אבל גם יכול להיות שבגלל שאלו יעדים גדולים אז זה יהיה 3 יעדים, או אולי אפילו יעד אחד, ואולי גם יותר, אולי גם 10. כל אחד והסיפור האישי שלו, כל אחד והחיים האישיים שלו. אבל מה שחשוב הוא שתבינו גם על מה אתם מוותרים השנה. זה לא אומר שאתם מוותרים על היעדים האלו לנצח, ובדרך כלל משיחות שלי עם אנשים בנושא, אני מבין שהפחד שלהם הוא כאילו לוותר על היעדים האלו ברמה שהם אומרים, אני לא אשיג את זה לנצח. לא, זו לא הכוונה. אתם פשוט דוחים את ההשגה שלהם. ולכן מה שאני רוצה שתעשו, אחרי שהגדרתם את 5 או פחות או יותר מהיעדים החשובים ביותר שלכם שאתם רוצים להשיג השנה, שימו לב לאלו שנותרים. קחו את הרשימה הזו ופשוט תוודאו כל הזמן שזו תהיה רשימת הלא לעשות שלכם. יש לכם רשימת לעשות, רשימת משימות, תוודאו שזה רשימת הלא לעשות. ברגע שאתם תעשו את זה, אתם פשוט תשקיעו את האנרגיה שלכם ביעדים החשובים ביותר. זה יעזור לכם להשיג אותם מהר יותר ובאופן יעיל יותר, בטח ובטח מאשר אם הייתם מתרוצצים אחרי 25 יעדים לצורך העניין. לכן כשאתם פועלים על פי השיטה של וורן באפט, אתם פועלים לפי שיטה שבה אנשים מצליחים מציבים יעדים, ואם זה עובד להם, זה יעבוד גם לכם. ועכשיו לגבי המתנה שהבטחתי. אז אם אתם רוצים לגלות איך אני מציב ומשיג את היעדים שלי בשיטה שלא יכולה להיכשל כשפועלים על פיה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על הקישור שמופיע בהערות של הסרטון כאן למטה או בתגובות כאן למטה, להירשם ולצפות בהדרכה המיוחדת שהכנתי לכם. ואם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך, להירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.